כתובות דף ה', מתחילים בעזרת השם, דף ד' עמוד ב', שתי שורות מלמטה, במילים אמר מר. מנהג כפרות, מה שנוהגים בהרבה קהילות, ערב יום כיפור, בימי עשרת ימי תשובה, לקחת תרנגולים, אסובב סביב הראש, ולומר זה כפרתי, זה תמורתי, זה חליפתי, זה התרנגול ילך לשחיטה ואני אכנס ואלך לחיים טובים, ארוכים ולשמחה ולשלום. מה המקור למנהג הזה? אז בדרך צחות אומרים, דווקא המנהג הזה יש לו מקור. מצאת פעם תרנגול בלי מקור? ודאי שיש לו מקור למנהג הזה. אבל יש פולמוס גדול בין הפוסקים, האם המנהג הזה יסודתו בעררי קודש, מה המקור שלו כפשוטו. בין אלה שמביאים מקור למנהג, מביאים מדברי רב עמרם גאון מסורה, שהיה קצת אחרי תקופת התלמוד, שמבאר את דברי הגמרא שלפנינו, ועל פי דבריו מצאנו שכבר בזמן התלמוד היו נוהגים במנהג הזה. הברייתא אומרת שנכון שבזמן המשנה והתלמוד, כשהיו בתי דינים קבועים רק בימי שני וחמישי בעיירות, בתולה הייתה נישאת ביום הרביעי, אבל אם יש אונס, למשל, ש... הקדוש ברוך הוא ישמרנו, אבלות, שאביו של החתן או אימא של הכלה מתו ולכן צריך לעשות את החתונה באותו יום, אז אפשר לעשות את זה אפילו ביום שני. ואז הברייתא אומרת בין כך ובין כך, אמר המרמר בין כך ובין כך לא יבעול, לא בערב שבת, ערב שבת הכוונה ליל שבת, ולא במוצאי שבת. עקשה הגמרא ביש למה בערב שבת, למה לא יבול משום שהוא עושה חבורה, כמו שנראה בעזרת השם, בעיקר בסיום ההדף, לקראת סוף השיעור. הגמרא תדון בזה באופן יותר מפורט. אלא במוצאי שבת, עמי לא. למה לא לעשות חתונה במוצאי שבת? ולמה שלא יבעול בעילה ראשונה במוצאי שבת? אז בהתחלה אמר רבי משום שחוששים שאם הוא יצטרך לערוך אירוע שלם של חתונה במוצאי שבת, אולי יחשב חשבונות בשבת לצורך הוצאות הסעודה. והרי לעשות חשבונות בשבת, חשבונות של חול, זה אסור. רש"י מביא את הפסוק בישעיהו: וכיבדתו את השבת מעשות דרכיך, ממצוא חפצך ודבר דבר. שלא יהיה דיבורך דורשת הגמרא במסכת שבת קי"ג, שלא יהיה דיבורך של שבת כדיבורך בחול, לא לעשות חשבונות של ימות החול. ולכן, אל תעשה חתונה במוצאי שבת, כדי שלא תתכנן את כל החשבונות בשבת עצמה. אמר לאביי, זה לא חשבונות של חול, וכי חשבונות של מצווה, כמו כאן, שזה לצורך מצוות החתונה, מי אסירי וכי אסור לעשות חשבונות כאלה? והרב חיסדא וגם רב אמנונה דאמרי תרוויו שניהם אמרו חשבונות של מצווה? מותר לחשבן בשבת ואמר רבי אלעזר פוסקין צדקה לעניים בשבת אפשר לקבוע כמה כל אחד ייתן לא שהוא יפריש בפועל אלא שהוא יתחייב וכמה ייתנו לכל העניים מותר לעשות את זה אפילו בשבת אמר רבי יעקב אמר בשם רבי יוחנן הולכים לבתי כנסיות ולבתי מדרשות ששם מתאספים הרבים כדי להתייעץ עם החכמים מה לעשות לצורך הרבים כדי לפקח ולברר על עסקי הרבים מותר לעשות את זה בשבת ואמר רבי יעקב ברידי, אמר בשם רבי יוחנן מפקחים, כוונה מגלים ומפרסמים עניינים שנוגעים לפיקוח נפש בשבת לצורך הרבים או לצורך הפיקוח נפש ואמר רב שמואל בר נחמני אמר בשם רבי יונתן אם יש איזושהי גזרה למשל אצל המלכות, הולכים לארמון המלך, לתרטייאות ולקרקיסאות, זה כל מיני ארמונות של מלכים, כדי לפקח, לדון ולברר על עסקי רבים בשבת. ותנא דבי רבי מנשיה, מדברים אפילו על שידוך, משדחים על התינוקת לארץ בשבת, כשיש נערה שהגיעה לפרקה, מדברים אפילו על לשדך בשבת, ועל התינוק משדחים לו מי... יהיה זה שיזכה ללמדו ספר בדברי תורה וללמדו אומנות, שזה גם כן מצווה שהאבא מצווה ללמד את בנו אומנות, כמו שמובא במסכת כדוש שנכ"ט, ורש"י כאן מביא דרשה מאוד יפה בפסוק בקהלת, שכתוב, ראה חיים עם אישה אשר אהבת. אישה זה משל על התורה, שאדם צריך לראות חיים ביחד עם התורה. למוד אומנות שתחיה עמנו, עם התורה, על ידי שאדם יהיה לו לא אומנות. ויהיה לו אפשרות להתפרנס בכבוד, הוא יוכל ללמוד גם תורה. אז אם כן, ללמד את ה... ללכת ולדבר עם אומן שילמד את בנו אומנות, זה גם לצורך מצווה, כמובן לא לדבר איתו על ממש לפסוק בצורה מוחלטת בשבת עצמה, כמו שמובא בשולחן ארוך, אלא רק לדבר איתו, ככה לשאול אותו אם הוא מעוניין, ככה לדבר מלמעלה. לא ללמד ממש את האומנות, בוודאי, גם כן אסור בשבת, אבל לדבר עם מישהו, לסק... להתעניין אצל אחד, האם הוא יכול ללמד את בנו אומנות? זה מותר אפילו בשבת, כי זה לצורך מצווה. אז אם כן, גם אם הבן אדם יחשב בשבת החישוב על הסעודה של החתונה שהוא הולך לעשות במוצאי שבת, למה שזה יהיה אסור? אלא אמר רבי זרע, לא באמת זה הסיבה שאסור לבעול פעם ראשונה במוצאי שבת, אלא גזרה שמא. מתוך שהוא טרוד לסעודה, הוא ישכח שזה שבת. אמנם הוא לא ילך לעשות עכשיו מלאכה ענקית, ללכת לקחת בהמה שלמה ולשחוט, אבל אתה יודע, מישהו שבקיא בשחיטת עופות, ובזמן התלמוד היו שוחטים עוף, זה לא היה במשחטה מסודרת. אז ככה זה היה, ככה היה אנשים היה להם עופות בחצר, היו לוקחים סכין שחיטה, שוחטים בין עוף זה לא היה איזשהו דבר שצריכים בשביל המידה הרבה הכנות, זה דבר שאפשר לעשות אותו אפילו בטעות, בטעות היה אפשר לשחוט בין עוף. חושבים שמא הוא יהיה כל כך טרוד מהחתונה שהוא הולך לעשות במוצאי שבת, בשבת עצמה חושבים שהוא יעבור על איסור של הוצאת נשמה על ידי השחיטה, על ידי שהוא יעשה יהיה... מלאכת שוחט. ב... בשבת, ישחט בן עוף, ולכן אמורים שלא יעשה חתונה במוצאי שבת. אמר לי אביי, כאן אנחנו מגיעים לכפרות, מה שדיברנו בפתיחה לשיעור. אלא מעתה, אם אדם טרוד לעשות סעודת מצווה במוצאי שבת, חושבים שם הוא יתחיל להכין את זה גם בשבת. אז אם כן, שנה. שבה יום הכיפורים, לפי הסדר של המולד הלבנה, לפי הסדר של הלוח הרגיל, שחל להיות ביום שני בשבת. הרי במסכת ברכות דף ט' מובאת הדרשה מהפסוק, מצד אחד כתוב שיום הכיפורים זה בעשירי לחודש תשרי, מצד שני כתוב בתשיעי לחודש בערב, כי בעשירי מטענים או בתשיעי מטענים, אלא מלמד. שכל האוכל ושותה בתשיעי, בט' תשרי, ערב יום הכיפורים, מעלה עליו הכתוב כאילו התענה לא רק ביום עשרה לתשרי, לא רק ביום הכיפורים, אלא גם בערב יום הכיפורים, מעלה עליו הכתוב כאילו התענה תשיעי ועשירי. יש מצווה לעשות צעודה בערב יום הכיפורים. אז אם כן, אם יום הכיפורים חל ביום שני, יש מצווה לעשות צעודה ביום ראשון. ויום ראשון, כידוע, מתחיל כבר מערב ראשון, ממוצאי שבת, ליל ראשון. אז אולי תחשוב שמא... האדם ילך וישחוט בן עוף בשבת עצמה כדי להכין לעצמו סעודה למוצאי שבת ערב יום ראשון שהוא בעצם ערב יום הכיפורים. ואם כן, אם רואים בית דין שעתיד להיות השנה הזאת יום הכיפורים ביום שני, מחשבים לכתחילה ומעברים את השנה, עושים למשל שחודש הדר יהיה שני הדרים, עושים איזשהו דבר, עושים חודש, עוד חודש מעובר, עושים חשבון שלא יצא יום הכיפורים ביום שני, כמו שיש כל מיני סיבות שדוחים שיום הכיפורים לא יצא בימים מסוימים, שלא יצא בסמוך לשבת וכדומה, אז שבית דין יתקנו שאם יוצא יום הכיפורים ביום שני, שידחו אותו ליום שלישי על ידי חשבון מולד הלבנה ועיבור שנה וכדומה. שהתורה נתנה כוח בידי החכמים לקבוע מתי יהיה ראש חודש. ולכן ונח... ידחה יום הכיפורים ביום שלישי, גזירה שמא, אם הוא יהיה ביום שני, והסעודה ביום ראשון, מליל יום ראשון, עדיין במוצאי שבת, אולי אדם ילך ויעשה וישחט בן עוף בשבת עצמה לצורך הסעודה של מוצאי שבת, ערב יום ראשון, ליל יום ראשון. גזירה שמא ישחוט בן עוף. עונה הגמרא, האטם, בסעודת ערב יום כיפור. דלנפשי, הוא מכין סעודה רק לעצמו, הוא לא כל כך טריד. בסעודה הוא לא כל כך טרוד, לא חשים לא שהוא ישכח שזה שבת. אבל האחה, כאן שהוא מכין סעודת חתונה לכל האורחים שיבואו. והוא מכין סעודה עד אל האחרים, טריד, הוא כל כך טרוד, הולכים להגיע כל כך הרבה אורחים, ואנשים עשירים ונכבדי ארץ, צריך לתת להם סעודות כיד המלך. אז אולי הוא יבוא ויעשה את השחיטה של העוף בשבת עצמה. אי נמי, הבדל נוסף שיש, האטאם, ערב יום הכיפורים, אם הוא יחול ביום שני, הרי מתי עושים את הסעודה? במוצאי שבת, בליל יום ראשון. לא, עושים את הסעודה ביום ראשון עצמו, יתלי רבך. מזה מביאים הפוסקים, ביניהם הגרא, גאון מווילנה ועוד, שעיקר סעודה, עיקר היום טוב של ערב יום הכיפורים זה ביום. לא בליל ערב יום הכיפורים. העיקר הסעודה, העיקר מצווה לעשות את הסעודה זה ביום של יום, ערב יום הכיפורים. ולכן יש מספיק זמן. למה צריך לשחוט בן עוף בשבת? הוא יכול לשחוט מוצאי שבת, יש לו זמן עד יום ראשון בבוקר. אבל האך, האם הסעודה נישואין יהיה במוצאי שבת? לעת לירבך, אין לו זמן להכין את הסעודה במוצאי שבת, כי אז כבר החתונה עצמה. אז חושבים שמו יבוא לשחוט בן עוף בערב החתונה, דהיינו בשבת. אומרת הגמרא שאתה דעת לאחי, עכשיו שהגעת למסקנה הזאת שהסיבה של לא מתחתנים במוצאי שבת זה שמא ישחוט בין עוף בשבת, אז אפשר לומר שזה גם הסיבה של הנישואין שאסור להתחתן ביום שישי, בערב שבת נמי גזירה, שמא החתונה תימשך לתוך ליל שבת, שמא יראה שהגיע איזה אורח ואין לו מה לתת לו איזה מנה ככה נכבדה, אולי הוא ישחוט לו בין עוף טרי, ככה להכין לו את זה, למלוח לו מהר ולהכין לו את זה לליל שבת. זה גם סיבה טובה למה לא לעשות חתונה ולהתחתן ביום שישי. כאן, אנחנו רואים שהיו אוכלים בן עוף, היו אוכלים עופות בסעודה של ערב יום הכיפורים. מביא רב עמרם אמר, גאון מסורה, כיוון, כך כותב, רב עמרם גאון הוא היה מהגאונים, שזה תקופה אחרי התלמוד, זה אפילו לפני הראשונים, זה ממש מקור קדמון מאוד, שכיוון שרגילים ישראל לשחוט תרנגולים כל אחד ואחד, למה שוחטים תרנגולים? לכפרתו בערב יום הכיפורים. זאת אומרת, רואים שהיה כאן עניין של שעשו כפרות עם תרנגולים. וניחוש שמא ימהרו וישחטו בין השמשות של שבת. זאת אומרת, רב עמרם גאון מסורה לומד מה הסיבה שחוששים שמא יבואו לשחוט בין עוף? כי אנשים רגילים לשחוט תרנגולים בגלל שיש להם תרנגולים של הכפרות. מכאן מביאים אחד המקורות הקדמונים. שהוא לומד, רב עמרם גאון מסורו, מבאר עם זה את הגמרא. למה חוששים שם הישחט בן עוף בערב יום הכיפורים? כי הרי באמת לשחוט תרנגולים בגלל שהם הביאו את זה לכפרתם. אז מוכיחים מכאן שכבר בזמן התלמוד היה את המנהג הזה של כפרות, שסובבים עם תרנגול ואומרים זה כפרתי וכולי. <אז> כמובן שיש כאלה שחולקים על ההנחה הזאת ואומרים שהמנהג הזה, הם לא נוהגים את המנהג על כל פנים לעשות את זה עם תרנגולים, יש כאלה שנוהגים לעשות את זה... על דגים או על כסף וכולי, כל אחד ינהג כמו מנהג רבותיו. משנה אומרת, בתולה נישאת ליום הרביעי. נישאת ליום הרביעי. מסתפקת הגמראי אלו. בתולה נישאת ביום רביעי, ביום, הח החתונה תהיה כשעדיין יש שמש בחוץ, ונבעלת ביום רביעי. שזה עדיין אור, ואפילו שההלכה היא שצריך לעשות את זה בלילה, אחרי חצות, אחרי חצות הלילה. אבל תלמיד חכם, הרי מותר לו לעשות את המקום אפל. תלמיד חכם מעפיל בטליטובוס אפילו ביום. אז אם כן, יש סברה לומר, אולי נבעלת גם ביום רביעי. ויהיה מותר. אפילו שבעצם, הסיבה למה... בתולה נעשית ליום הרביעי, משנה אומרת, וכי הרי בזמן המשנה והתלמוד בעיירות היו בתי דינים יושבים רק בימי שני וחמישי. יום שני יש בעיה שהתחתנו יום קודם, צריך להתכונן כמה ימים לסעודה וכולי, אז, היו, אז דאגו שהחתונה תהיה ביום רביעי, כדי שאם הוא שאין לה בתולים, כבר למחרת ביום חמישי הוא ירוץ לברר את העניין בבית הדין, כי יכול להיות שהיא נאסרת עליו, כי הרי היא הייתה אשת איש, כי היא כבר קיבלה קידושין לפני זה. לפני 12 חודש, והרי בזמן המשנה והתלמוד היו עושים קידושין ואחרי 12 חודש היו עושים נישואין של בתולה. ואם כן, נמצא שאם אין בתולים, יש חשש, אולי נבעלה בין האירוסין לנישואין. ואם כן, הרי היא הייתה אשת איש בזמן הזה, כי האירוסין היה ממש על ידי קידושין גמורים. כי הרי בזמנם היו נותנים את הקידושין, זה היה האירוסין. כמו שהם נותנים מתחת לחרופה, אומרים הרי את מקודשת לי בטבעת, זו נותנים טבעת, אז היו באירוסין נותנים את הטבעת. ומקדשים אותה, הפכת להיות אשת איש, ואם ניס... היא נבהלה למישהו אחר היא נעשרת על בעלה ועל הבועל. ואם כן, אם האדם רואה שינה בתולים, אז יכול להיות שהיא אסורה עליו, אז חייב לרוץ לבית הדין לברר את הנושא. ואם... אם, אם זה לא יהיה בתולה נעשית ביום רביעי, אלא למשל ביום שלישי, חוששים שביום רביעי, גם אם נמצא שאין בתולין, אז עד יום רביעי, עד יום חמישי, הוא ככה, כבר תתקרר דעתו, והוא לא יבוא לבית הדין. אנחנו כן רוצים שיבוא לבית הדין, כי שאשתו אסורה, אבל לכן אומרים שיתחתן ביום רביעי, שיהיה מופתע אם אולי לא נמצא בתולין, ירוץ מחרת מחור, כל עוד הוא בוער בקנאת השם צבקות לבית הדין לברר את הנושא. אבל בכל אופן, השאלה היא, האם אנחנו צריכים דווקא שהיא תיבהל בליל חמישי, כדי שבחמישי בבוקר מיד ירוץ לבית הדין כשבית הדין יפתח, או שאפשר אפילו ברביעי ביום? זו השאלה. האם היא גם נבלדת ברביעי ולא חיישין אנשי עד חמישי בזמן שבית הדין יפתחו את שערי בית הדין? עד אז, אולי לא חושבים להיקרור את דעתה, שטעתו תתקרב, הוא לא יבוא להתלונן לבית הדין, אם הוא לא נמצא בתולים או דילמה, בתולה נשאת ברביעי, ונבלדת דווקא בחמישי. כי אם היא ת דחיישינן שעד יום חמישי שבית דין יושבים כבר עד אז לעיקורי דעתה תתקרר דעתו של הבעל והוא לא יבוא להעיד. קיצור השאלה היא האם נבעלת גם ברביעי או דווקא בחמישי. ליל יום חמישי. תשמע דתני בר כפרה. אז כאן יש ברייתא שאמר אותה בר כפרה שהוא היה דרשן גדול. בר כפרה ידוע היה מגדולי הדרשנים. ובהמשך אני אומר תביא דרשות נוספות שאמר בר כפרה ש... הם מביאים את הדרשות בהמשך בעקבות את הדרשה הזאת. בתולה נישאת ביום רביעי, ונבהלת בליל יום חמישי. ומה הסיבה? מה הסיבה? הואיל ונאמרה בו ביום, ביום חמישי ברכה לדגים, כשקדוש ברוך הוא ברא את הדגים בשבעת ימי מעשה בראשית, כתוב שם ביום, ביום חמישי, ויברך אותם את הדגים, ויברך אותם אלוקים לאמור. פרו רבו, ורבו ורבו ומילאו את המים בימים. אז זו הסיבה שלפי דעת בר כפרה, לפי הברייתא של בר כפרה, בתאולה נבעלת ביום חמישי. אלמנה נישאת ביום חמישי ונבעלת ביום שישי. למה ביום שישי? הואיל וביום הזה נברא האדם ונאמרה בו, בו ברכה לאדם, שנאמר ויברך אותם אלוקים ויאמר להם אלוקים, פרו ורבו ומילאו את הארץ. אגב, לפני שנביא את ההוכחה, לא עדיף ביום שנמרא בו ברכה לאדם, למה לא באמת בתולה נבלת ביום חמישי? אלא מבאר הבן יהוידע, בן איש חי, שיש מעלה מיוחדת בברכה של הדגים, כי שם נאמר שאין עליהם עין הרע. שהדגים, בברכה שלהם כלול גם כן שהם שמורים מעין הרע, מכיוון שנמצאים בתוך הים והעין לא שולטת בהם, הם, יש עליהם ברכה מיוחדת שהם, יש, הם, יש עליהם הצלה מעין הרע, ובבתולה יש לנו מעלה מיוחדת שלא יהיה עליה עין הרע, לא יהיה עליהם עין הרע. אז לכן צריכים את הברכה של הדגים. בכל אופן, בר כפרה אומר, אתה יודע מה הסיבה שנבלת בחמישי? בגלל שיש ברכה מיוחדת ביום חמישי לדגים. תמה משום ברכה. אבל מי שלא מקפיד על הברכה, זאת אומרת מי שהטעם שלו שהיא נישאת ברבי... בתולה נישאת ביום רביעי, זה בגלל שמא תימצא שאין לה בתולים ויבוא לבית דין למחרת, לפי הטעם הזה לא נבלת דווקא בחמישי, אבל מי שלפי דעתו הטעם הוא משום מקום הדעתה, לא חי שינן שתיקרא דעתו בכזה זמן מועט אם היא תיבהל ברביעי ביום ובית הדין ייפתח בחמישי ביום. אז אם כן, מהבריית הזאת יש הוכחה שרק אם... ה... מתי אני אומר נבעלת בחמישי? דווקא אם אתה אמור כי אני רוצה להרוויח את היום שבו נאמרה ברכה על הדגים. אבל תבין מפה שהמשנה שלנו, שהטעם שלה זה משום שאנחנו רוצים שאם הוא ימצא שאין לה בתולים, הוא יבוא מהר לרוץ לבית הדין, להעיד ביום חמישי, שעד בית הדין פתוח. לפי זה לא צריכים דווקא שנבעלת בחמישי, אלא גם ברביעי זה גם בסדר. שואלת הגמרא היא, אחי... אם הטעם שבתולה נבנת בחמישי, זה הברכה שנאמרה בו לדגים, אלמנה נעמי תיבעל בחמישי. אם הטעם הוא משום שמא תתקרר דעתו כשהוא ימצא שהיא לא בתולה, אם, אם, אם היא תיבעל לא ביום רביעי, אלא למשל ביום שלישי, או ביום שני, או ביום חמישי ביום, חוששים שמא עד, עד שיהיו פתוחים שוב פעם בית הדין תתקרר דעתו, אני מבין למה דווקא בתולה נשאת ליום רביעי ולא אלמנה. אבל אם אתה אומר שאתה אמור, משום שנאמר ברכה לדגים ביום חמישי, ולכן ניבט אולן נמצאת ביום הרביעי, ונבהלת בליל חמישי, אז למה דווקא בתולן האלמנה גם כן? שתינשא ביום רביעי ותיבהל בחמישי. הואיל ונאמר בו ברכה לדגים. תארץ את הגמרא, הברכה דאדם, שהקדוש ברוך הוא ברך את האדם ביום שישי, עדיף עלי יותר מברכת הדגים. כמו שאמרנו, בתולה שיש יותר עניין להיזהר שלא יהיה עין הרע לכן היא צריכה את הברכה של הדגים ששם כלול גם עין הרע כמו שאומר הבן יהוידע. זאת אלמנה לא חושים לעין הרע כל כך לכן היא יכולה להתחתן ביום שנמרה בו ברכה לאדם. והיא נעמי טעם נוסף למה אלמנה נישאת ביום חמישי ונבדת בליל שישי משום שחכמים שקדו על טובתה של, של תקנת בנות ישראל. לטעניה, בפני מה אמרו חכמים, אלמנה נישאת ביום חמישי ונבעלת בליל יום שישי. שאם אתה אומר שתבהל בליל יום חמישי, למחר ביום שישי משכים לאומנותו והולך לו. כי הרי אלמן, המשתה שלו זה רק יום אחד. לכן שקדו חכמים על תקנת בנות ישראל. ואמרו שתנסה ביום חמישי, ואז יום חמישי זה יום שמחה. ותיבהל בליל שישי, ושישי ביום זה גם כן יום החופה, שיהיה שמח עם השלושה ימים, חמישי ושבת שזה יום, החופ... יום החתונה, החופה, וערב שבת שזה יום הביאה, שיש חיבה מיוחדת שזה גם כן יום של שמחה. בשבת גם ככה הוא בטל ממלאכתו, שלושה ימים הם יהיו ביחד. אם כן, יש שני טעמים מה הסיבה שאלמנה נישאת ביום חמישי ונבעלת בליל שישי. או מפני שבשישי נאמרה ברכה לאדם, או כדי שישמח עם, עם האלמנה אחרי החתונה, ישמח איתה בעלה שלושה ימים. מה ייקה בין ברכה לשק... מה ההבדל בשני ייקה בין שני אי הטעמים? איכא בעיניי הוא כשהחתן הוא לא אדם שעוסק במלאכתו, אלא הוא אדם בטל ממלאכה. ולא חושבים שב... שאם הוא יתחתן ביום... רביעי ותיבהל בליל חמישי, לא חוששים שבשישי הוא יצא למלאכתו, כי הוא לא יוצא למלאכה. אז אם כן, הוא יכול להתחתן גם ביום רביעי, אבל לפי הטעם של ברכה, לא. ברכה נאמרה לאדם בלייל, ביום שישי, לכן שיתחתן ביום חמישי, כדי שבעילת תהיה בליל שישי, שאז נאמרה ברכה לאדם. הנה, הבדל נוסף שיש בין שני הטעמים, במקרה שיום טוב שחל להיות בערב שבת. אם יום שישי חל יום טוב, אז אם כן, גם כן, אלמנה נישאת ביום רביעי, ונבעלת בליל חמישי, ואז יש לו את יום רביעי, יום שמחה, יום חופה, ויום חמישי זה יום חיבת ביאה, ויום שישי זה יום טוב, ואז יש לו עוד יום, יום שבת. ולפי הטעם, אם כן, לפי הטעם ששקדו חכמות תקנת בנות ישראל, שהבעל ישמח איתם שלושה ימים, לפי זה לא צריך דווקא להינשא ביום... חמישי ושתיבעל בליל שישי. אבל לפי הטעם שנאמרה ברכה לאדם ביום שישי, אדרבה, גם אם זה חל יום טוב ביום שישי, עדיין. אלמנה נישאת ליום החמ... הרביעי, אלמנה נישאת ליום חמישי, ונבהלת ליל שישי. כי נאמרה בו ברכה לאדם. כיוון שמבין דרשה אחת של הדרשן הגדול בר כפרה, מביאה הגמרא דרשה נוספת שדרש בר כפרה. גדולים וחשובים. מעשה ידיהם של הצדיקים, שזה בתי המקדש שנבנו על ידי צדיקים, מעשיהם גדולים יותר ממעשה שמיים וארץ. כאילו במעשה שמיים וארץ כתיב יד לשון יחיד, אף ידי אסדה ארץ, וימיני טיפחה שמיים. יד אחת. כאילו במעשה ידיהם של צדיקים בבית המקדש כתיב מכון לשבטך, מקום לשכינתך, לשבטך פעלת השם. מקדש, השם, כוננו כמה ידיך? ידיך לשון רבים. שני ידיים. השיב בבלי אחד, במסכת קידושין דף ל', הגמרא אומרת שהבבליים לא היו בקיאים בח בחסרות וביתרות. דהיינו, למשל כשכתוב ידיו, כתוב יד דלת ו וזה יכול להתפרש ידו, אפשר לקרוא את זה ידו, אפשר לקרוא את זה ידיו. כי זה כתוב כתב חסר, כתוב יו דלת וו, לא כתוב יו דלת יו וו, לא כתוב יו בין הדלת לוו. אפשר לברר את זה ידו לשון יחיד, ואפשר לומר את זה ידיו לשון רבים. לפי איך שקוראים את זה, זה ידיו לשון רבים. ולפי איך שזה כתוב, זה ידו. עכשיו, מכיוון שהבבלים לא היו בקיאים בחסרות וביתרות, דהיינו, מתי התורה כותבת ומחסירה את האות של הניקוד, כמו למשל יו של ידיו, ומתי יתירות, מתי מוסיפים את ה... אות ניקוד, דהיינו, מתי כותבים למשל ידיו, עם י' בין הדל"ד לוו, זה הדגש ששיב בבלי אחד, ככה מבאר השיטה uh, המקובצת, שמכיוון שהבבלים לא היו בחזרות ויתרות, לכן הוא הקשה את הקושייה הזאת, ורבי היה שמו. הרי גם במעשה שמיים וארץ מצאנו שכתוב לשון רבים ביד, בידיו של הקדוש ברוך הוא, ויבשת ידיו יצרו, ויבשת זה הרי הארץ. אומרת, מתרצת הגמרא, כן, אבל מכיוון שהבבלים לא בקיאים בחסרות וביתרות, הם לא שמו לב שבאמת כתוב ידו, לא כתוב י' בן הדי"ד לוו, והכתיב הוא ידו לשון יחיד. שואלת הגמרא, והכתיב יצרו לשון רבים. אז אתה רואה לכאורה שזה שני ידיים, ידיו יצרו. יצרו. הגמרא, לא, זה יד אחת. אחת. אז מה זה יצרו לשון אחת. רבים? לאצבעותיו. ביד אחת יש חמש אצבעות. כד... כדכתיב, כדכתיב, כי אראה שמך, מעשה אצבעותיך. שהשמיים הם מעשה אצבעותיך, ירח וכוכבים אשר כוננת. לכן יצרו לשון רבים, זה על כל החמש אצבעות. מכיוון שאנחנו מדברים על אצבעות, אז תכף הגמרא תדרוש גם בעניין הזה. אופן, עכשיו הגמרא קושייה נוספת. איך אתה אומר שהשמיים והארץ נעשו רק ביד אחת? מי יתווה, הפסוק אומר, השמיים מספרים כבוד, כאלו מעשה ידיו, מגיד הרקיע, מעשה הרקיע גם כן יש ידיו לשון רבים. תראה את סטגמה אחי כאמר זה לא הכוונה מעשה ידיו שהרקיע נברא. בשני ידיים, אלא מעשה ידיהם של הצדיקים. מעשה ידיהם של הצדיקים קרויים מעשה ידיו של הקדוש ברוך הוא, מי מגיד ומעיד על הצדיקים שהם צדיקים אמיתיים? הרקיע ומה הניעו. איך הרקיע מעיד על מעשה ידיהם של הצדיקים שהם באמת צדיקים? איך, איך הרקיע מעיד על האנשים שהם צדיקים? ומה הניעו מטר? שכשחלילה לא תהיה עצירת גשמים, אתה רואה שהצדיק מתפלל ויורדים גשמים, זה מוכיח שהוא צדיק. שמעתי עדות, כלי ראשון, שהייתה שנה של... שהייתה עצירת גשמים נוראה, והרב מרדכי אליהו, זכר צדיק לברכה, הלך לקבר ר... רבי שמעון בר יוחאי במירון עם לולבים, לולבים מחג הסוכות. והם עשו הקפות שם, סביב הקבר. אם הבנתי טוב, זה היה לפני שעשו מחיצה קבועה בין הקבר של רבי שמעון בר יוחאי לרבי אלעזר. הקיפו את הקברים יחד, את שני הקברים של רבי שמעון בר יוחאי ורבי אלעזר בנו, עשו הקפות סביב, ואז נכנסו לבית הכנסת שנמצא בסמוך והתפללו, ובאמצע התפילה, תפילת שמונה עשרה, כבר ירדו גשמים. ובאותה שנה ירדו כל כך הרבה גשמים, שהיו צריכים לפתוח את ה... מיצר של ה... שבין היה נער... בין... בין הים הכנרת לנהר הירדן, שבדרך כלל חוסמים שהכנרת לא, כל המים יישפכו לנהר הירדן, אז פתחו את המחסום, ה... מחסו... ה... ה... כי... כי המים כבר עלו כל כך על, על גדותיהם מרוב שהיה השפע באותה שנה. אני זוכר טוב, מיצר דגניה או משהו מעין זה. בכל אופן. מעשה ידיהם של צדיקים ממעיד הרקיע, שכל כך הרבה זמן הייתה עצירת גשמים, ובאים הצדיקים ומתפללים, והנה הקדוש ברוך הוא פותח את ארובות השמיים, יורדים גשמי רצון ברכה מול דרש בר כפרה דרשה נוספת, שגם זה דרשה נוספת של בר כפרה, וזה גם בהקשר למה שדיברנו על אצבעותיו של אדם. אצבעותיו זה כביכול הקדוש ברוך הוא, ואנחנו עוברים גם כאן לעניין של... אצבעותיו של האדם. מה דכתיב? הפסוק אומר, ויתד תהיה לך על אזיניך. פירוש הפרשוט כשעם ישראל הוא במדבר, אז הקדוש ברוך הוא מצווה אותם, שבמחילה מכבוד הלומדים, כשהולכים להתפנות, לא לעשות את זה בתוך המחנה, אלא מחוץ למחנה, ולעשות שם יתד מיוחדת, שכשמסיימים, אז מיתד מכסים את ה... כיסית עצייתך, כמו שאומר הפסוק. הכתוב אומר, ויתד תהיה לך על אזיניך, ולא על כלי זיניך. בכל אופן, לומדים מזה. שהפירוש הפשוט ויתד תהיה לך על זיניך, מה זה הזיניך? ביחד עם כל הכלי מלחמה, כל הכלי נשק, כל הכלי זין, גם היתד תהיה, כדי שבאמת יהיה מקום נקי שראוי להשראת השכינה. אבל למה לא כתוב באמת ויתד תהיה לך על זיניך? למה כתוב על הזיניך? מלשון אוזניך. אל תקריא על הזיניך אלא על אוזניך. איזה יתד יש לאדם על אוזניו? שאם ישמע אדם דבר שאינו הגון, יניח אצבעו. זה שכתוב ויתד, שהאצבע זה כמו יתד, זה מחודד ומשופק כיתד, כמו מסמר כזה. בתוך אוזניו, זה נקרא יתד תהיה לך על אזניך, בתוך אוזניך תכיס את האצבע שהיא כמו יתד, ולא תשמע דברים שאינם הגונים. ודבריו של בר כפרה היינו דאמר רבי אלעזר, ששאל, מפני מה אצבעותיו של אדם דומות ליתדות? שואלת הגמרא, מאי טעמא? לאיזה טעם אתה אומר שאצבעות הן כמו יתידות? אי לימה משום דמיכל כאן, שהן לא מחוברות, אלא כל אצבע היא נפרדת בפני עצמה? ברור מפני מה, כל חדה וחדה למלתי אבידה. כל אצבע לעניינה עשויה, וגם לצורך גבוה, לצורך מצווה, היא נפרדת. דאמר מר בריתא במסכת מנחות. זו האצבע הדקה ביותר. שהיא נקראת זרת, והיא מיועדת למדוד בה מידת זרת, שנאמר לגבי החושן, שהיה ליבו של הכהן גדול, שהיו בו את, ה... את האבנים היקרות, שהיו עליהם את שמות השבטים. החושן, על המידות של החושן, זרת אורכו וזרת רוחבו רבוע יהיה. כמה זה מידת זרת? זה כמו המרחק כשפותחים את הזרת והאגודל, הכי חזק. המרחק בין קצה הזרת לקצה האגודל זה היה האורך של זרת, שזה חצי אמה. זה היה הגודל של החושן. אז מובן למה צריך זרת? זו קמיצה. האצבע השנייה שסמוכה לזרת נקראת קמיצה. למה? כי היא הראשונה מבין השלוש אצבעות. קמיצה, קמיצה, אמה ואצבע. שבתוך השלוש אצבעות האלה, כשמביאים קורבן מנחה לבית המקדש, אדם שהוא לא כהן, ישראל או לוי, שמביא קורבן מנחה לבית המקדש, הוא לא מביא קורבן באימה או עוף, אלא מנחה של סולת. הוא מביא את זה, בא הכהן ומכניס שלוש אצבעותיו האמצעיות של יד, כף יד ימין לתוך המנחה, קומץ ממנה בקומצו, שם בכלי שרת, מקטיר על המזבח, ושאר המנחות נאכלו, נאכל הכוהנים. בכל אופן צריך את האצבע הזאת של קמיצה בשביל לקיים בה מצוות קמיצה. זו אמה, האצבע הגבוהה ביותר נקראת אמה. למה? שבה מודדים את מידת האמה מקצה האצבע עד המרפק, זה מידה של אמה, לאמת בניין ואמת כלים. והאצבע שלאחריה זה הגודל. מה שנקרא גם בוהן, שעליו נותנים את הדם של קורבן השם של מצורע והשמן של לוג שמן של מצורע שמזים ביום טהרתו על המצורע בבית המקדש. אבל בכל אופן רואים מכאן שיש סיבה מיוחדת למה האצבעות הן חלוקות, אז מה פה מפני מה? אלא מה הטעם? האצבעות בראש... בראשיהם הן משופות, מחודדות בראשם כמו יתדות. זה ו... כדי שאם ישמע דבר שאינו הגון, יניח אצבעותיו באוזניו ויסתום אותם שלא ישמע דבר שאינו הגון. יש עוד סתימה לאוזניים. טען ידבר רבי ישמעאל, פנימה האוזן כולה, למשל האפרקסת, החלק העליון של האוזן, קשה, והעלייה, הבשר שבקצה האוזן למטה, רכה. אם שמשמע אדם דבר שאינו הגון, יכופף את העלייה לתוכה, יקוף את החלק הרך לתוך האוזן, ויסתום לעצמו את האוזניים, שלא ישמע. טענו רבנן, לא רק דבר שאינו הגון, שאדם ייזהר מלשמוע, אלא להשמיע אדם לאוזניו, סתם דברים בטלים, מפני שהאוזניים הן רכות ודקות, ולכן הן נכוות תחילה לשאר האיברים. כשהם חורכים למשל את הראש של הבהימה כדי לשרוף לא, את השיער, אז אה, האוזניים הראשונות שככה נצלות. אז לכן אם כן צריך להיזהר בעיקר על, ה, על האוזניים שמאוד מאוד בקלות אה... אפשר לעבור מיתר לאיסור. כמו שהאוזן נכווית בקלות גדולה, ככה גם שמיעה שאדם שומע דברים, אז בקלות הוא עלול לשמוע דברים בטלים, דברים לא טובים. הבאנו בתחילת השיעור את דברי הברייתא שאומרת, לא יבעול בתחילה בערב שבת, הכוונה בליל שבת, מפני שהוא עושה חבורה. כאן היא מסתפקת, היא באה אלו, מהו לבעול בתחילה בשבת? אף על פי שהברייתה אומרת מפורש שאסור, אז הסבר אחד אומר רש"י שהחכמים ששאלו את השאלות לא הכירו את הברייתה ההיא. אפשרות שנייה, הם הכירו את הברייתה, רק הם מסתפקים האם ההלכה כמו הברייתה הזאת. יש שני צדדים. צד אחד, אולי הדם בתולים שונה משאר הדם שבגוף. הוא מפקד פקיד. רש"י כותב, כמו פיקדון, כנוס ועומד, ואינו נבלע בדופני הרחם להיות יציאתו על ידי חבורה, אלא שהפתח נעול בפניו ופותחים לו ויוצא. זה אפשרות אחת לומר שהוא מפקד פקיד, ואם כן אין כאן איסור חבורה. או אפשרות שנייה, דם בתולים חבורי מחבר. מבאר רש"י, דם בתולים היוצא על ידי חבורה הוא בא, שהדופן מתפרק מחברו. זה שתי האפשרויות. וכאן הגמרא עוברת לשני לשונות. לשון אחד זה, אם, ואם תמצא לומר, דם מפקד פקיד, על הצד שהדם הוא כמו פיקדון. והלשון השני זה על הצד, שאדם יוצא לידי חבורה. ואם תמצא לומר דם יפקד פקיד, ואם כן זה סיבה לומר שיהיה מותר, כי הרי אין פה חבלה שהוא חובל. רש"י במסכת שבת, ותוספת כאן מביא את זה, מבאר מה בעצם האיסור של, של, של לעשות חבלה בשבת. ומשום נטילת זה משום צובע, משום צובע. שיוצא דם, תוספות מביש, זה משום נטילת נשמה. הדם הוא הרי הנפש, כמו שהתורה אומרת. זה אפילו קצת דם שיוצא כמו קצת מהנפש, זה קצת נטילת נשמה. בכל אופן, לעשות חבורה בשבת, לעשות פצע בשבת, אסור. אבל יש צד לומר שמכיוון שהדם, בדופני הרחם, מה שרש"י כותב, הוא כמו פיקדון, אז אם כן זה לא נחשב חבורה, אז על הצד הזה יהיה מותר לבעול בתחילה בשבת. ואם לדם הוא צריך, אם בעיקר מה שהוא צריך זה את הדם, בשם רבנותם תם תוספת כותב, מה הוא צריך את הדם כדי שלא יתלכלך בפעם הבאה? בשם רי הוא כותב, כדי, שהוא צריך את האדם כדי להיווכח האם היא בתולה. אז אם העיקר כאן זה בשביל אדם, ואדם הרי לא יצא לידי חבורה, אלא זה כמו פיקדון היה, אז הוא לא עשה כאן שום מלאכה שאסורה בשבת, ושרי, אם כן זה מותר. עוד דילמה, צד שני אפשר לומר, לפתח הוא צריך. ואם כן אסיר, כי זה נקרא בונה. בדרך כלל בונה זה בבניין על גבי הקרקע. אבל התורה קוראת גם לבניין של אדם, בנייה, כמו ויבן השם אלוקים את הצלע וכולי. אז אם כן שייך בונה גם באדם. ואם כן פור, אם הוא צריך את הפתח, זה אסור, שום בונה. וגם אם תמצא לומר ולהקל, כי כל הבהילה זה כי לדם הוא צריך אבל אתה לא יכול להתעלם מהמציאות שהרי נוצר כאן פתח גם אם הוא לא מתכוון לזה וגם אם פתח ממי לקהתי הרי יש ויכוח אם דבר שאינו מתכוון מותר או אסור האם הלכה כרבי שמעון דאמר דבר שאינו מתכוון מותר? או הלכה כרבי יהודה, מה, דבר שלא מתכוון אסור? אז אמנם הוא לא מתכוון לפתח, הוא רוצה את הדם, אבל מציאות שנוצר כאן פתח. ואם תמצא לומר הלכה כמו רבי יהודה, שדבר שלא מתכוון אסור, ולכן אמנם הוא, הוא עושה לצורך אדם, אבל בפועל נהיה פה פתח, אם כן יש כאן סיבה שזה יהיה אסור, עדיין יש כאן ספק, כי אולי זה בעצם מקלקל. מקלקל הוא אצל עשיית הפתח, כי הרי בתולה עדיפה מבעולה. ואם כן, כאן הוא נחשב שהוא מקלקל, אז זה מותר. כי בשבת, החיוב זה אם אדם עושה מלאכה שהוא מייצר משהו, לא שהוא מקלקל. אפילו שגם אם הוא מקלקל, הוא אמנם לא יהיה חייב חטאת, אבל זה אסור. וגם דבר שאינו מתכוון, מלכתחילה זה אסור, אבל כאן מכיוון שזה שילוב שזה גם דבר שאינו מתכוון וזה גם מקלקל ויש ראשונים שמוסיפים את זה לצורך מצווה, לכן זה מותר לגמרי. או מצד שני אפשר לומר שזה יהיה אסור, כי בעצם מתקנו אצל עשיית הפתח, ואם כן זה יהיה אסור. כל זה לפי הלשון שאדם כפיקדון. לשון השני, אי דאמרי, על הצעד, ואם תמצא לומר שאדם הוא חבורי מחבר, הוא יוצא לידי חבורה, ואם כן אמור להיות אסור, עדיין יש ספק. האם לדם הוא צריך, בשביל פעם הבאה שלא יתלכלך, או בשביל לא, להיווכח אם היא בתולה, ואם כן אסור משום חבורה? עוד דילמה, להנאת עצמו הוא צריך ושרי. וגם אם תמצא לומר להנאת עצמו הוא צריך ומותר, ואדם ממילא יוצא, ממילא קאתי, עדיין יש ספק, בסדר, אבל מציאות, הרי הוא עושה כאן חבורה. אז תגיד, טוב, הוא לא מתכוון לזה. אבל יש הרי ויכוח האם דבר שאינו מתכוון מותר או אסור. האם הלכה כרבי יהודה שדבר שאינו מתכוון אסור? אז אפילו שהוא לא מתכוון לזה, זה יהיה אסור. או הלכה כרבי שמעון, דבר שאינו מתכוון מותר, אז אם כן יהיה מותר. וגם אם תמצא לומר הלכה כרבי יהודה שדבר שאינו מתכוון אסור, עדיין, אולי נאמר שבתולה הרי עדיפה מבעולה, ואם כן, הוא מקלקל, מקלקל בחבורה. ואם כן, מותר, כי ש... זה גם דבר שאינו מתכוון, אבל הוא גם מקלקל. אז הוא לא יהיה חייב. או מצד שני, אפשר לומר, מתקן בחבורה הוא. אומרת הגמרא, אם תמצא לומר מקלקל בחבורה הוא שעדיף בתולה וזה לא מתקן שהוא עושה פתח אז אם הוא מקלקל זה לא נעכשיו מלאכה בשבת אז אם כן אמור להיות מותר אף על פי כן עדיין יש ספק נוסף כיוון שכאן השאלה שלנו זה לא האם הוא עושה פתח או לא עושה פתח. כאן השאלה היא האם זה נחשב חבורה או לא נחשב חבורה לפי הלשון השני כאן. שאדם חבור עם מחבר וזה בעצם עושה חבורה בזה, ב... באילת בתולה. וזה הסיבה שנאמר שהוא יהיה חייב. והרי יש ויכוח בין רבי יולי לבין רבי שמעון, האם בחובל חבלה וכן מבעיר אש, כשהוא מקלקל, האם הוא חייב או לא? בדרך כלל יש כלל קבוע בכל הלכות שבת, מקלקל, אם הוא עושה פה פעולה של קלקול, הוא לא חייב חטאת. אבל כשאתה מדבר על חבלה, תמיד זה קלקול. כשאתה מדבר על אדם שמדליק אש, שורף דברים, זה תמיד אמור להיות קלקול. אז יש ויכוח בין רב יהודל ובין רבי יהודה לבין רבי שמעון, האם במקרה של מקלקלים, בחובל ומבעיר, האם פטור או חייב? אז גם אם תאמר שזה מקלקל בחבורה, עדיין יש ספק האם במקלקל בחבורה על החקר רבי יהודה שסובר שהוא יהיה פטור, ואם כן כאן הוא יהיה מותר, כי זה גם דבר שאינו מתכוון וזה גם מקלקל בחבורה שלפי דעתו פטור, או על החקר רבי שמעון שסובר שמקלקל בחבורה חייב. זאת אומרת, אם לחקר רבי שמעון הוא סובר דבר שאינו מתכוון, מותר, אבל אפשר לומר שמצד אחד אנחנו נפסוק כמו רבי יהודה שדבר שאינו מתכוון אסור, ומצד שני זה לעניין דבר שאני לא מתכוון ולעניין מקלקלין בח, בח, בחבורה נפסוק כמו רבי שמעון שמקלקל בחבורה חייב ואם כן לפי זה נמצא שזה יהיה אסור אם כן יש כאן בעצם ספק גדול מפורט האם מותר לבעול בתחילה בבתולה בשבת הגמרא מביאה בתחילת דף ו שיש בזה ויכוח בין רב לבין שמואל יש מטרים ויש עושרים וכבר עכשיו נאמר שיש על זה עוד ועוד שחולקים בשאלה הזאת גם כן בדף ז עמוד א להלכה הגמרא מביאה שזה מותר וכך נפסק באמת בשולחן ערוך שמעיקר הדין מותר לבעול בתחילה בשבת. עד כאן דף A.